שרון, ארגון משאלת לב, הידוע יותר כ-Make a Wish, קיים כבר 23 שנים, ואנחנו לקראת אירוע מאוד מעניין, ששותפים לו לירן שטראובר הגדול, דביר בנדק הענק. תודה. ואותך אני לא מכיר, דור, אבל אני בטוח שאתה באותה רמה. אתה גם ענק. מנהל אזור ומחירות בחברת Office Spaces. נכון. אז שלום לכם וברוכים הבאים. נתחיל איתך, שטראובר, רק בגלל הכיסא שלו. בטח, בטח. כבוד גדול, ערוץ הספורט. בוא נדבר קצת על האירוע הזה, ובוא נדבר על מה שהולך לקרות בעצם מחר, נכון? כן, מחר זה הגמר. כן. מחר זה אירוע הגמר בעצם, וזה... בוא נשאיר רגע את מה הולך לקרות מחר, אלא בעצם הדבר היפה הזה, ההתגייסות הזאת, שבעצם חבר'ה צעירים מחליטים לקחת יוזמה ולהתגייס לתוך תרומה של עמותה לילדים מגיל 3 עד גיל 18, פשוט להגשים להם משאלות. אז היו חלק שביקשו להיפגש עם מסי, וזה יצא, והיו כאלה שאחד ביקש להיות ספיידרמן ליום אחד. וזה, המשאלות האלה לא נגמרות לילדים, מן הסתם, ולעשות לילד כזה, יום שכזה, או שבוע שכזה, או להקשיב לו משאלה שכזאת, אני חושב שזה משהו שהוא מבורך, וכל הכבוד לדור. אני אעשה את המעטפת, ואז נרד לרזולוציה הזאת, כי Make a Wish זה ארגון בינלאומי. אתה יושב ראש העמותה. אני יושב ראש העמותה בארץ. שבארץ הארגון הוקם לפני 23 שנים, אבל הוא קיים 40 שנה. זה ילד בפיניקס באריזונה. קריס שרצה להיות שוטר, ואימא שלו אמרה, בוא ניתן לו להיות שוטר, הלכה לשריף המקומי, תפרו לו מדים, והסתובב בין הילד ונתן דוחות, ומשם נולד ארגון שקיים ב-61 מדינות בעולם, ומקשים עשרות אלפי משאלות בשנה, אנחנו מקשימים 350 משאלות בשנה בערך, וזה ילדים מגיל 3 עד 18 עם מחלות מסכנות חיים, יש רשימה ארוכה לצערנו של מחלות מסכנות חיים, שמבקשים דברים, לפגוש, להיות, לנסוע ולקבל. הזכרתי השבוע ביוני דוטן, שביקש בזמנו להיפגש עם ביל קלינטון, ונתן לו חולצה, I met יוני דוטן. והוא רץ איתה בפארק, קלינטון. אז לפני כמה חודשים שלחנו ילד מקסים לפגוש את טראמפ. כן, זה חוויה. איזה חוויה, יא חביבי. חוויה מטורפת, אולי חוויה יותר מטורפת מלפגוש את קלינטון. האמת שכן, זה בטוח. כאילו, תלוי באיזה שעות, אבל. זה ווייטה אסטרוס אחר. תלוי בשעות. אז אנחנו עושים כל מיני פרויקטים כדי גם להיחשף לקהילה, וגם כדי לגייס כסף, כי אנחנו רוצים כסף בשביל להגשים משאלות. והחבר'ה האלה מ-Office Spaces, כאילו, הגו רעיון של טורניר כדורגל, שלא היינו הוגים אותו בחיים. והתגייסו כמה חברות הייטק? 30, 32 כבר, וואו. כמובן, נבחרות עם קצת כסף. ועשינו טורניר לאורך 4 שבועות, כל יום חמישי. ומחר... רגע, אבל מה עושים אם זה הייטקיסטים? ב-12, 10 ביס, וכולם צריכים כאילו, יש כזה תור, וברחוב שיירות של הייטקיסטים, כאילו חבורות קבועות. מה עושים אם זה באמצע הטורניר קורה? זה נכון. קודם כל הטורניר הוא בשעות הערב. או, הגעתי. שחקנים את הזמן המתאים. הכנו אותה באימונים, פתחנו קבוצה של קפטנים, כל מה שצריך להכין אותם לאווירה. יש רמה? הגיעו חבורות מטורפות. כן? אני מבין קטן מאוד בכדורגל, אוקיי? אני יכול לצפות. איך אני אשאל את שטראובר, חוות דעת מקצועית? אני לא יודע על הרמה, אבל המחויבות והמעטפת שהגיעה מהחברה עם כל ה... באו אביזרים ונופים. תגידו, זה הפתיע אתכם הענות הזו של חברות הייטק ככה להתגייס לטורניר כזה? אם זה הפתיע אותנו, אני לא אגיד שהייתי מופתע. ידענו שבסופו של דבר כל אחד רוצה לתרום ולעזור בכל דרך שהיא. אנחנו בחרנו ללכת בעקבות הספורט, הבנו שספורט זה באמת משהו שמחבר בין לבבות של אנשים, וחשבנו איך אנחנו באמת עושים את זה בקהילת הייטק, שאיתה אנחנו עובדים... זה נראה כאילו כל החיים אני הולך עם החולצה הזאת. אוי ואבוי, אוי ואבוי, יש לי שתיים כאלה, יש לי שתיים כאלה. אפילו שלוש לדעתי. צולם היום, צולם היום. גם שומע, זה של... צולם ביום חול, ביום חול. ברור זה צולם היום. אם לא היית אומר, לא היינו שמים לב, עכשיו הסגרת את עצמך לכך. רגע, אבל... כסף, מבחינת כסף, כמה זה שווה כל הדבר הזה? אנחנו גייסנו מעל 300 אלף שקל. תרומות ל... כל הכבוד. כל הכבוד. רצינו באמת להעביר את המסר הזה, כשאנחנו מקשיבים משאלה, אנחנו גם מתנדבים בעמותה באופן פעיל, כשאנחנו מקשיבים משאלה ואנחנו רואים ילד שמחייך בעקבות המתנה שהביאו לו, החלום שהתגשם לו, אין לזה שני מבחינתנו, ורצינו באמת להעביר את זה כמה שיותר אנשים. ועוד חברות גם, אתה יודע, ייקחו את הרעיון הזה ויצטרפו יותר ויותר. אתה לא סתם פה, אתה צריך להגיד לי, ראית שם מישהו שאתה אומר, בוא נעזה, יכול היה להיות שחקן? אני יכול להגיד לך, במשחקים עצמם לא הייתי, אני אמור לשפוט מחר את הגמר. זה הולך להיות מפתיע. אני שופט גרוע דרך אגב, הלך עליכם. כן, הוא לא רואה כלום. אני לא רואה כלום, אני אבוא עם משקפיים. כמוני. בדיוק. אבל אני יכול להגיד לך שמהכובע השני שלי, הם פנו אליי בנושא של כל התלבושות. עכשיו, אתה אומר, טורניר, בסדר, כל אחד בא משחק. לא, הם רצו ממש טורניר. לך תמצא
32 ורסיות של תלבושות ל-32 קבוצות שונות. והם הלכו ועשו כמו זה, הם נדבקו לזה, והם רצו כולם. שוערים ורודים, עם ביטחון גברי. זה באמת. וזה היה פשוט טירוף לראות, היה כיף לראות ההתלהבות שלהם בעשייה לפני הטורניר. הם כאילו מרגישים גם קצת בתחפושת, אתה יודע, הרי זה לא מה שהם היו לובשים כל יום. נכון. זה לא כמו שחקן כדורגל שהוא רגיל לבוש את הדברים האלה. אני שמה להם מקווי שופט, אני... בסופו של דבר זה מקווי שלהם. זה כל הרעיון, שהרעיון הוא יהיה שאנחנו מזמן כבר לא במוד הזה של לעבור מדלת לדלת ולבקש תרומות. הרעיון הוא לגייס אנשים שירגישו שותפים בעשייה. וגם ירצו אחר כך להיות שותפים, כי הם יתרגשו מזה, כי הם יגעו בחיים של ילדים. אז... ספק ש-60-70 אחוז בכלל מהאנשים שמשחקים לעולם לא דרכו על מגרש בכדורגל, ופתאום ניתנה להם הזכות הזאת, להשתתף בתחרות. דרכתי על זה, ככה זה מרגיש לדרוך על מגרש כדורגל, זה היה סינתטי קצת. עם כדור וליבוד, כן, קצת. סבבה, אבל... אני יכול להגיד לכם שבכל קבוצת הייטק, עם כל זה שבמחשבים כל היום, יש איזה כוכב אחד שעולה. בטוח. דור ליצ'י, שהוא גם אחד מיזמי הטורניר, אנחנו קוראים לו ליצ'י ניניו, כי הוא ממש כמו רונלדיניו. ליצ'י ניניו. לא רע. ממש ככה. כדורגל באמת מפתיע גם אותנו ברמה האישית. אז שמחים לראות שזה אגב, מן הסתם כדורגל זאת אחת המשאלות הכי נפוצות אצל בנים בין גיל 6 ל-15, לפגוש את מסי או רונלדו. אז אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, אתה יושב ראש העמותה בארץ, כמו שאמרת, ואתה חושב על יושב ראש עמותה, יש נסיעה נגיד לחול, אתה אומר בטן גב, זה מלון מפנק, ואתה דפקת את הכלים מנג'רו. נכון. מה קרה? תסביר לי, איך חשוב לך את הדבר הזה? שנה שעברה גייסנו. טיפסת את הדבר הזה? זה היה לא קל, אבל יותר לא קל מנטלית מאשר פיזית, כי ההליכה היא בקצב של צו כדי לא לצרוך יותר חמצן ממה שאתה יכול, מה שאין לך. אבל זה חוויה מנטלית קשה. כאילו, היינו 14 איש שלא הכרנו אחד את השני לפני. מי ביקש? אין טלפונים. מי שביקש? זה היה רעיון של אבי בר אהרון, הוא מייסד העמותה, אבי ודניס, והוא היה שם במסע של מייק וויש העולמי לפני 20 שנה בערך. ואמרנו, בוא נעשה מסע שלנו, וגייסנו אנשים מקסימים, כל מיני מנהלי חברות, ושגם תרמו כסף בשביל זה, זה היה מרגש מאוד. תן לנו אבל איזה סיפור באמת ברגע שנתקלת בו. לא מזמן משאלה, אתה שומע כל מיני משאלות, וזה יכול להיות, אנחנו לא שופטים את המשאלות, כי הרעיון הוא שהמשאלה תהיה משהו שבאמת הילד או הילדה האלה רוצים ויחכו להם, וזה יגרום להם להרגיש שהבלתי אפשרי הופך אפשרי, ואז מן הסתם גם המחלה הבלתי אפשרית הזאת תהפוך אפשרית לריפוי. מזבלת. כן, וזה עובד. זו חוויה אנושית נלמדת וזה עובד מדעית. אז אנחנו שומעים על דברים, הילדים לפעמים רוצים אייפון, או רוצים מלתחה חדשה, או ילדה רוצה להיות דוגמנית, או ילדה רוצה, ילדה חרדית לפני כמה חודשים רצתה להגיע לים, שאתה אומר וואו, זה נורא קל, אני אשלח למונית ואני אקח אותה לים. אבל לא, אנחנו עושים איזה משאלה. ולא מזמן, משאלה הכי מדהימה שפגשתי, ילד בלגי שראה סרט דוקו על כפר באפריקה שילדים מתים בו מצמא, אבל יש שם מי תהום, ושום ארגון סיוע בינלאומי עוד לא חפר שם באר, שעולה 4,000 דולר, וזאת הייתה המשאלה שלו. לחפור באר בכפר רחוק ממנו אלפי קילומטרים, כדי שאנשים נצלו ממוות. העולם לא דואג לי, אז אני אדאג לעולם. כן, כן, בדיוק, משהו כזה. יש נטייה אצל ילדים חולים, להגיד איך עושים טוב לסביבה. כי אנחנו סובלים כבר, אבל, ולא עשינו כלום בגלל זה, זה לא מגיע לנו, אז איך עושים טוב לסביבה? וואו. טוב, חבר'ה, בהצלחה שיהיה מחר קודם כל, ותודה שבאתם. כיף אצלכם. תמיד אנחנו נחמדים. אגב, אתם כאילו, שרון נחמדה ואני, כאילו, יותר טוב שכם. אבל ממש כיף אצלכם. תודה רבה לכם, שיהיה בהצלחה. שטראובר. שטראובר, אתה... עם המשקפיים הטובים. כן, אני מקווה שאני אראה מחר את הכל. אתה כבר בן בית. כן, מן הסתם. תודה רבה. תודה לכם. אתה ידעת שברק יצחקי בן 35? היום. כן. האמת שלא. אז הנה, אז קודם כל בן 35, אנחנו נאחל לו מזל טוב. בואו נראה חלק מכתבה. על הפרישה שלו. על הפרישה שלו. מוזר לי ועצוב לשבת כאן היום ולהודיע על פרישה ממשחק פעיל. אין ספק שעבורי זה יום קשה ועצוב, אבל אני מבין שלכל פרק בחיים יש סוף.